צהריים טובים. צהריים טובים למריה. אתה הבטחת לי שבוע שעבר, יובל קרני, שעד שנחזור יהיו דברים אחרים לחלוטין, והנה, הדבר היחיד שהשתנה משבוע שעבר לשבוע הזה, זה שהתגלה עמוד שדרה, אבל רק עמוד שדרה אחד. אחד. כן. הפרחים, איפה הפרחים שלנו? הכנו איזה פרחים... פרחים על המסך. אמנם זה זר שמזכיר את סידורי הפרחים שהיו על הבמה בתוכניות של לילית נגר בערוץ הראשון, אבל הפרחים לעמוד השדרה היחיד שמצאנו, עמוד השדרה של יואב קיש, חבר הכנסת יואב קיש, גילה חתיכת עמוד שדרה, כמעט כי הוא אמר שהוא עם גדעון סער והוא רוצה לקדם עניינים בליכוד. האמת, האמת שצריך אומץ מאוד גדול ליואב קיש. את יודעת מה, זה לא רק אומץ, כי הרי מה שקורה פה, שכל אחד שמעז בכלל לצאת נגד נתניהו, או בכלל לבוא ולהגיד, אני רוצה, בהליך... אנחנו כאילו מראים קצת על המובן מאליו, נכון? זה הגיוני שאם המדינה תקועה, חברי כנסת... לא רק זה, זה גם טבעי לגמרי, שאם יש בחירות בפריימריס לראשות המפלגה, אז יהיה מחנה שיתמוך בכזה, ויהיה מחנה שיתמוך בכזה. לא, זה לא לגיטימי. אבל אני, באמת, מה שמעניין אותי זה סבבה, יאללה, אחלה, אחלה עמוד שדרה, ובאמת כל הכבוד ליואב קיש. סליחה שהפרחים קצת לא מודרניים. אבל איפה שאר החבר'ה? תגיד לי, איפה כל החבר'ה? אמיר אוחנה, נגיד, וואלה, אני מבינה, הוא שר בממשלה, הוא שר בממשלת המעבר הזאת. הוא רוקד בדיוק עכשיו, אבל... כן, אבל אתה יודע, הנה, אני הצטיידתי מראש בזה. אז יולי אדלשטיין, יאללה, יו"ר הכנסת, הבנתי. כבר האשימו אותו בחתרנות, הבנתי. אז אדלשטיין, הבנתי. ישראל כץ... קיבל את תיק החוץ. אז נגיד הוא חבר טוב. גלעד ארדן, מה נסגר עם גלעד ארדן? גלעד ארדן... למה גלעד ארדן לא יוצא גם כן? הוא רואה, הוא חטף מנתניהו לאורך כל הקדנציה. לא רק שהוא חטף, תארי לך... מה יש לו כבר להפסיד? אז אני אגיד לך משהו... איפה עמוד השדרה של גלעד ארדן? אז אני אגיד לך משהו על גלעד ארדן. תחשבי שעומד היום בשר במשרד לביטחון פנים, שר שאחראי על השוטרים, כשראש הממשלה בא ואומר לחקור את השוטרים, הוא העמיד אותו בפינה, הוא דחק אותו לפינה. אז למה גלעד ארדן לא מגלה את עמוד השדרה הזה? זו שאלה טובה. אוקיי, אני עוברת הלאה. כחלון, נסגר עם כחלון. כחלון הולך הביתה, הלאה, נקסט. הוא הולך הביתה, הוא מוצא את חוויה, טוב. טוב, גדעון סער, בסדר? מרים רגב. טוב, כל מילה מיותרת. היא עמוד שדרה פה, זה בעייתי לגמרי, בסדר. כן, יריב לוין, מנהל את המסע ומתן. ניחה. נגיד, בסדר, אחד אני מבינה אותו, יואב גלנט. מה הבעיה שלו בכלל? יואב גלנט קפץ מכחלון לליכוד, ומהליכוד נגיע לנתניהו. אתה אומר עמוד שדרה לא לצפות פה ממילא. אבל לא, את יודעת מה, חכי, יש ממשיכה, אני אגיד לך משהו. אני אגיד לך משהו. ניר ברקת, לא, בוא נרוץ אחר כך, תגיד לי. ניר ברקת הוא במילא מחכה לצאת נגד, אז למה ניר ברקת לא מפרסם איזה אני מוכן קטן בטוויטר שלו? להפך, ניר ברקת, חד משמעית מגויס לטובת נתניהו. בוא אני אגיד לך משהו, את הפואנטה. למה? רגע, בוא אני אגיד לך מה הפואנטה. אבל הוא רוצה גם להתמודד. בוא אני אגיד לך מה הפואנטה, כי בליכוד לא מדיחים יושב ראש מכהן, אבל בוא אני אגיד לך מה הפואנטה. מספיק אם זה לא מדיחים. יש עוד ערכים חוץ מלא מדיחים? מה קורה עם זה שהמדינה משתקת? שלא לדבר על זה שהליך בחירות דמוקרטי זה לא... טוב, גילה גמליאל. מה הסיפור עם גילה גמליאל? כל כך הרבה שנים בליכוד, הפנסיה מובטחת, יש לה רזומה, היא יכולה לעשות אלף דברים אחרים חוץ מלהיות בכנסת. אז בוא נגיד לך למה משהו. למה גילה גמליאל בלי עמוד שדרה? בוא נתקדם רגע, אני אגיד לך משהו לגבי חלק מהשמות שאת מזכירה. כן. חלק מהאנשים האלה שאת מזכירה זה אנשים שבשיחות סגורות ובחדרי חדרים, מדברים דברים הפוכים לגמרי, הם פוחדים כי הם יודעים שכל אחד מהם שייצא, מיד הוא בוגד ומיד הוא חתרן ומיד אין לו נאמנות. המילה נאמנות זה המוטיב המרכזי ביחסים של נתניהו עם נתיניו. הוא לוקח את כל הדברים האלה, משקלל את הנתונים לפני שהוא יוצא. אני רוצה להראות לך. הלאה, מה עם אבי דיכטר בחייך? הוא כזה איש אמיץ. אבי דיכטר שקרא לראש הממשלה לשעבר אולמרט להתפטר, איך שהתחילה החקירה, לא מעז לעשות אותו דבר. איפה אלקין? איפה חיים כץ? טוב, צחי הנגבי אין לו אישיות, זה ישן כבר. אקוניס, שטייניץ, טוב, לא ברור לעניין. אני רוצה, אבל אני רוצה דווקא... אפשר לפנות שנייה לנאשם השני אחרי שהאשמתי את הליכוד? מי זה הנאשם השני? אביגדור ליברמן. מה נסגר עם אביגדור ליברמן? מה את רוצה עם אביגדור ליברמן? אני רוצה שאביגדור ליברמן, שגורר את מדינת ישראל לבחירות בפעם השלישית, תיתן על זה דין חשבון. למה נתניהו לא גורר את מדינת ישראל לבחירות בפעם השלישית? כי אביגדור ליברמן התחייב... המילה שלו זה מילה, הוא התחייב שהוא לא יצטרף לממשלה. אביגדור ליברמן התחייב לפני הבחירות שהיו לפני כמעט שנה, שהוא הולך לממשלת ימין, נכון? לא. ואז בשנייה האחרונה הוא אמר ש בעצם ביבי לא מספיק לרמה שלו, נכון? אז אם הוא שינה את השקפת עולמו, שיחבור לשמאל, שיחליט מה הוא. כן. שיזוז. יאללה. טוב, אפרופו השיח, מה שקורה בתוך הליכוד, דיברנו על זה, אין הרבה עמוד שדרה. דרך אגב, יואב קיש כבר חטף על זה הרבה ביקורת בציוצים בטוויטר, בעיקר מהבן של ראש הממשלה. אוקיי. אבל שימי לב מה קורה בכלל, עזבי רגע את הליכוד, מה קורה בכלל בימין. ראינו בסוף השבוע כמה אנשים, כמו ישראל אראל, מאבות המתיישבים ביהודה ושומרון, גוש אמונים,
וגם העיתונאי קלמן ליבסקינד, שבעצם באים ואומרים, גם אם נתניהו עשה פה הרבה, והוא ראש ממשלה מצוין וכו' וכו' וכו', המדינה משותקת. בסוף המדינה משותקת, והוא צריך ללכת הביתה. אנחנו רואים פה לדוגמה ציוץ מסוף השבוע, מסכם את זה קלמן בעיתון מעריב. בבקשה מורה, תקריא מה הוא כותב לנו. בנימין נתניהו היה והינו ראש ממשלה מצוין, למרות מלחמת החורמה שהשמאל והעיתונות מנהלים נגדו כל השנים, אלא שכעת הוא נתקע בקיר פוליטי, וגם אנשי המחנה הלאומי שמשוכנעים שנעשה לו עוול, צריכים לקבל החלטה קשה ולשאול את עצמם מה חשוב יותר, המנהיג או היעד. גם הסלעים הכי קשים של הימין מבקשים לא לשתק את המדינה. אז זהו, אז גם ציינת... ואם הקורבן הוא נתניהו, מוכנים להקריב את נתניהו. אז יפה, אז היה גם את ישראל הראל, וכמובן התגובות לא יחרו לבוא. נועם פתחי שהגיב לכל השיח הזה בימין... פתחי הוא חמודי, אבל יש פה משהו נורא נורא מצחיק. כן, למה? כמה מצייר? כי הוא תוקף את קלמן ליבסקינד ואומר שקלמן מגלה כפיות טובה וזיכרון קצר, ולא מבין איך נתניהו הגן בגופו על פינוי הבית שלו, שזה משעשע בהתחשב בזה שקלמן ליבסקינד גר בנחושה שהיא בתוך הקו הירוק. שלא לדבר על זה שגם נתניהו תמך בפינוי יישובים בגוש קטיף. הוא לא בדיוק שמר על הבתים. ביבי פינה את עמונה ופינה בתים באופרה ופינה בתים בגוש קטיף. והוא חתם על הסכם חברון, סליחה, הוא גם חתם על הסכם חברון. ב-97, אז זה די מצחיק. יאללה. טוב, עכשיו בוא נעבור לנושא הבא. אם את זוכרת, היה בשבוע שעבר, כולנו תהינו ולא הבנו למה נתניהו רוצה עוד חצי שנה כראש ממשלה. למה? עד שיצאה הכותרת הראשית בישראל היום, ואז מה גילינו? סיפוח הבקעה. סיפוח הבקעה, הוא בעצם רוצה להישאר פה לספח את הבקעה, לא משנה שגם הרגיעו התראות מירדן. הוא צדיק, הוא לא עושה לביתו, הוא עושה הכל למען העם והארץ. רק למען ארץ ישראל. זה לא משנה אגב שהייתה כבר בירדן, כבר הבהירו מסרים שאם יספח את הבקעה, אז יסכן את הסכם השלום עם ירדן, וזה לא משנה, כי נתניהו הבטיח. ואז נתניהו גם דיבר, הוא נסע לליסבון בסוף השבוע. בוא נראה את הסין כזה. של? יאללה, בבקשה. יש דבר אחד נוסף שאפשר לעשות כדי למנוע בחירות מיותרות לכנסת. לבחור בחירה ישירה לראשות הממשלה בין בני גנץ ובני. בכחול לבן, אתם כל הזמן אומרים, מתיימרים שאתם יודעים מה העם רוצה. אז אני אומר דבר פשוט. תנו לעם להחליט. תנו לו לבחור מי ינהיג אותו. זה טוב. רק לא הסין כזה. זהו, בוא נעשה רגע תיקון. נגיד שפה נתניהו דיבר על נושא של בחירה ישירה לראשות ממשלה. תכף נדבר על זה בכמה דקות. נסכם, נסגור רק את הפינה של, של סיפוח בקעת הירדן. נתניהו סיפר שבין היתר הפגישה שלו ביום חמישי בליסבון עם שר החוץ האמריקאי פומפאו, היה בנושא הבקעה, שדיבר איתו על הבקעה. אלא מה? שהיום או אתמול עלה יועצו של פומפאו ובעצם אמר וגילה, אגב, און קאמרה, לא באיזשהו תדרוך אוף דה רקורד, שבעצם נתניהו ופומפאו בכלל לא דיברו על סיפוח הבקעה וזה לא עלה על סדר היום בשיחה שלהם, אז למי להאמין? בוא נאמר שמאוד קשה למצוא את הפירוש, איך אומרים באנגלית סיפוח, אז אני מאמינה לפומפאו. כן. טוב, אז ראינו מקודם, בוא נמשיך הלאה, ראינו מקודם את הדברים של נתניהו, שבעצם ארבעה ימים או שלושה ימים לפני הפיזור הכנסת, בעצם בא ואומר, רגע, אני גיליתי, אפשר לעשות את הבחירות, אפשר ללכת לבחירה ישירה לראשות ממשלה, זה יהיה גנץ מול נתניהו, ראינו את זה לפני כמה שניות. כמובן שזה ספין מצוץ מהאצבע, אין לזה שום אחיזה במציאות, אין יכולת להעביר דבר כזה. בוא נראה מה גדעון סער אומר. ואז גדעון סער השיב לו היום ברדיו. כשאולמרט, כשראש הממשלה אולמרט ניסה לשנות את שיטת הממשל אחרי כישלונו במלחמת לבנון השנייה, אמר לו נתניהו, גם בצדק, שיטת ממשל אינה גרביים. ובאמת, אין לשנות שיטת ממשל בחטף כדי לנסות לפתור סיטואציה פוליטית רגעית. טוב, אז האמת שגדעון סער ממש הפך להיות לעומתי בכל דבר ועניין, אפילו בהצעה הזאת שנתניהו בא וקורא לעניין בשמו. אני לא חושב שזה כזה לעומתי, הוא פשוט אומר את הדעה שלו, הוא פשוט מגלה עמוד שדרה, לא הייתי מגדירה את זה לעומתי, הוא פשוט... כן, אבל ללכת ולהזכיר מה ביבי אמר על שיטת הממשל, כשאולמרט היה ראש ממשלה, שלא מחליפים שיטת ממשל כמו גרביים. הוא פשוט עונה לדברים הזויים בצורה הגיונית. לא הייתי אומרת שזה אומתי. טוב, האמת היא שיש באמת שיח ער ותוסס. דיברת, אגב, רגע, בוא נראה את זה. זה התמונות של חברי סיעת הליכוד, מהם לא תבוא הישועה. זה של כל. כן, אבל פה יש את חברי של הליכוד, ניסינו למפות כמה, ואתה זה גדעון סער ויואב קיש, לא תבוא הישועה. מה שכן, בתוך הרשתות החברתיות, בקרב הקבוצות של הפעילים עצמם, יש, מי שנחשף לזה, יש שיח מאוד מאוד יצרי, מאוד לוהט, בין מתנגדי ותומכי נתניהו. אנחנו הבאנו לפה את אורי נחמן, חברת ליכוד, נכון? חברת ליכוד. נכון. ואת הגעת מרחוק, נכון? את גרה באפולה.
בעמק ישראל, בכפר ברוך. לא, באפולה גרה רונית הביביסטית. אה, סליחה, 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 סליחה. רונית הביביסטית, שתכף תהיה איתנו. שם לשמור, אוקיי, כן. ורונית, רק נספר שאורי מפגינה כבר כמה? שבועיים? מעל שבועיים. בואי רק ליד המיקרופון, אורי. מעל שבועיים. מול בית ראש הממשלה? מול בית ראש הממשלה. שמה? אני מנהלת משמרת מחאה, בקריאה למר נתניהו להתפטר. מה שקורה היום במדינה זה דבר שמעולם ישראל לא חוותה. אבל את ליכודניקית, זה נגד האינטרס שלך להפגין. אין שום קשר. מפלגה, כל מפלגה באשר היא, קודם כל, טובתה לשרת את המדינה. מפלגת הליכוד היא כבר אינה משרתת את טובת המדינה. חייב לומר זאת בכל. כל הגחמות האלה וההתנצחות הזאת, היא הבין אישית, היא הפכה להיות איזה סוג של כוח בין אישי. זה בכלל לא בא לשרת את כל הציבור. כשאתה רואה מה קורה בשטח, בין מה שקורה לשטח, לבין מה שקורה מעל ראשנו, כל הצמרת הפוליטיקה, לרבות גם מערכת המשטרה ובית המשפט, אני רוצה לומר לכם, פשוט מנותקים מהמציאות. מה, במה את מרגישה שהמדינה תקועה? המדינה תקועה בכך, קודם כל, אין לנו כבר שנה תקציבים שעוברים לראשי ערים, לערים הגדולות. בואו נגיד את זה. הדבר החמור יותר, כבר מעל 3 שנים מתקיימים הפגנות שונות בכל מיני מקומות רחבי הארץ, ואין לזה כל התייחסות. ומה שהכי מורגש בשטח, שהמשטרה היא כבר לא משטרה, היא מיליציה. אורי, השנייה, מנסים רגע נקודה, ונצרף אלינו בשיחת סקייפ את רונית לוי הביביסטית. מה שלומך? צהריים טובים. רונית? מצוין, אתם לא נשמעים כל כך טוב. אז אנחנו נשתדל ככה שתביא אותנו יותר. נמצאת פה אורי נחמן איתנו באולפן, והיא מפגינה כבר כמה שבועות מול בית ראש הממשלה, והיא אומרת, הליכוד היא כבר לא תנועה שעובדת בשביל המדינה, היא תנועה שעובדת בשביל בן אדם אחד, בנימין נתניהו. וואלה, ככה היא חושבת. כן? ולמה היא חושבת ככה? כי... למה את חושבת? כי מה? תעני. כי מסיבה אחת פשוטה. כי ביבי לא מנהל את המדינה, כי ביבי מטייל לו בכל מיני מקומות ולא עובד. כי מה? כי מה? כי אני חושבת שראש הממשלה מנצל את מעמדו, את כוחו, והוא פשוט יצא... הוא פשוט יצא מכל הפרופורציות. ביבי נתניהו, מכיוון שהוא כל כך הרבה שנים בשלטון, מה שקרה, וכל שלטון, ריבוי שנים של שלטון באשר הוא, הוא משחית, אנחנו יודעים את זה. וחובתו של מר בנימין נתניהו, מעבר לחוקים שכתובים בספר המשפטים, בצורה ממלכתית, להבין את השטח, לקרוא את השטח, הוא מביא אותנו למצב של פלגנות ושנאת חינם בתוך, בין כל האזרחים באשר הם, לרבות... סליחה, רק אני אסיים משפט. לרבות בתוך המפלגה. מפלגת הליכוד היום היא מפולגת ומשוסעת, והשתיקה הרועמת של רוב השרים היא מדברת בעד עצמה. הגענו למצב של פחד לדבר. רונית לוי, בואי תעני לה. תני לי לדבר. בבקשה. חמודה, אני בליכוד, אני לא יודעת מאיפה באת לי ומאיפה הגעת, אני בליכוד, הליכוד לא מפולג, לא משוסע, הליכוד סביב בנימין נתניהו, והעדות הכי מצדיקה את זה, תראי מה שעושים לגדעון סער, שהוא החליט אחרי 3 שנים שדוד למד ללכת, פתאום לחתור. אצלנו יש נאמנות למנהיג. עזבי אותי מהסיסמה הזאת. כמו בנימין נתניהו, סליחה, את נשענת למותגים. כן, רונית, אבל... תני לי רונית, לדבר. אז רונית, רגע, אני רוצה לשאול אותך שאלה, האם לדעתך הנאמנות יותר חשובה מטובת המדינה? האם זה מה שחשוב להביע נאמנות למנהיג ולא נאמנות למדינה? טובת המדינה, לדעתי, לדעתי המדינה במצב מצוין. אני לא מעוניינת לחזור לממשלת שמאל, אני לא מעוניינת לחזור לאוסלו, לא מעוניינת לחזור לאינתיפאדה של ברק, לא מעוניינת. אני גרה באבולה, אנחנו עברנו פה שנים קשות, מאז שבנימין נתניהו בשלטון, הפריפריה שלי פורחת, הכלכלה צומחת. מביא את כל הדמגוגיה הזאת. יש לי ביטחון אישי, אני חיה טוב. אף אחד שגר בתל אביב לא יבוא ויגיד לי שהמצב
אז, שלי בפריפריה לא טוב. אז אני רוצה לענות לך, גברתי, אני רוצה לומר לך, אתם אותו הקומץ הזה, כן. שבחר פשוט להפוך את תנועת הליכוד כאיזה קט משיחית, יש לכם טעות. אני מאוד מצטערת, ככה לא מתנהלת מפלגה. מפלגה שהיא ממלכתית, היא דואגת קודם כל לתפקודה של המדינה. רגע, אל תכנסי לי בדברים. לא, אני לא מתכוונת לנהל ככה שיח. אני לא מתכוונת להתווכח איתך, אני מקשיבה לך ואני מצפה שתקשיבי לי גם. מאחר שכבר שנה אין לנו פה מפכ"ל, שנה אין תקציבים לכל ראשי ערים, שנה שלמה אנחנו פשוט לא יודעים אם ממשלה קמה או לא קמה, לא מצליחים כבר פעמיים להרכיב ממשלה. המדינה הולכת וקורסת מיום ליום, גברתי. ולכן אני אומר דבר יותר חמור מזאת, תרשה לי כאן בבמה הזאת. מבחינתי ומבחינת מרבית הציבור בשטח, זה כבר לא מרגיש כמו מדינה, וזה לא נראה כמו מפלגה, זה מרגיש כמו שאנחנו אנחנו פה תחת שלטון ארגון פשע. כן, שנייה, אורי, רונית, כן, את מדברת עדיין על חברת ליכוד, היא רשומה היום כחברת ליכוד, היא גם מצביעת ליכוד. ויש כמוני עוד רבים. יכול להיות שהיא מהליכודניקים החדשים או משהו, אני לא, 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 חמודה. ממש לא, משנת 91. יכולה לצאת לדבר, שמעתי אותך? תודה. שמעתי אותך, תודה רבה, שמעתי אותך. אוקיי, רונית, כן. ואני, שלא מוצא, סליחה, אני לא בקט משיחית. לי יש ראש ממשלה מצוין. אני מרוצה מהמצב. אורי לא מרוצה, היא יכולה לא להצביע ליכוד. יש דמוקרטיה במדינה הזאת. אני מאוד מרוצה מראש הממשלה. אני מאוד מרוצה מהמצב במדינה. אני נגד חרמות. בגלל שלא מנצחים אותו, אז עושים עליו חרמות. אני מאוד בעד שהליכוד ימשיך בראשות נתניהו. יש לנו ראש ממשלה שפתח את המדינה לעולם, הביא יחסי חוץ נהדרים, נלחם בגרעין. רונית, אבל יש רונית, לראש הממשלה יש כתב אישום על שוחד. האם בעינייך... אני רואה שזה לא מעניין אותה. האם בעינייך... אז הוא הורשע במשהו? שנייה, אני שואל, האם בעינייך... הורשע במשהו? האם בעינייך ברמה המוסרית, אין עם זה בעיה? כן. לא. אוקיי, לא. זה בדיוק, על זה אני מדברת. זה בדיוק לב הבעיה. אני רוצה רק ממש לסיום, ממש לסיום, רונית, אני רוצה לשאול אותך שאלה קטנה לסיום. את אמרת קודם שזה או נתניהו, או חזרה לממשלת שמאל, עם הסכמי אוסלו וטרור פלסטיני באפולה. נכון. ואם יש אפשרות להגיע לממשלת ימין, שראש הממשלה הוא גדעון סער ולא בנימין נתניהו, או יולי אדלשטיין, אני לא מעוניינת לגדעון סער. או ביולי אדלשטיין. מי זה גדעון סער? פוליטיקאי בינוני, מאותרג על ידי התקשורת, ונטו זהו. מה את אומרת? אני לא רוצה את מי לגדעון סער, סליחה. אז מבחינתך כל אני רוצה רק להגיד כאן לסיום. לא, סיימנו. אני רוצה רק לסיים להגיד דבר אחד. רונית לוי, איך לקרוא לך? רונית לוי או רונית הביביסטית? בואי. זה כנראה שזה לא עקרוני. רונית, איך לקרוא לך? טוב, הקו שלנו לא שומעת. אוקיי. רונית לוי הביביסטית, תודה רבה לך, צהריים טובים. אורי, אנחנו חייבים לסיים. אני רוצה רק להגיד, אני רוצה רק לומר דבר אחד לסיום. ממש בעשר שניות. רבותיי, אתמול הייתה משמרת מחאה, באו הביביסטים, גרמו לאנשים לחבלות, לפציעות, לאשפז אותם. המשטרה באה ונהגה איתנו, לא בצורה דמוקרטית, לא שמרה עלינו, עזבה את השטח. הדברים האלה חייבים לבוא, ואני מצפה שהתקשורת תבוא ותזכור את הדברים הללו. אוקיי, אורי נחמן, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה שבאת מרחוק. להתראות. היה סוער באולפן הזה, כן, המקום הכי... ציפיתי ליותר. המקום הכי... ביבי, נתניהו, אנחנו לא נוותר לך. תודה רבה, אורי. תודה רבה. טוב, אנחנו נמשיך מהדיון הזה לפינות שלנו, שער האשפות ושער הפרחים. מאותו עניין, נתחיל עם שער הפרחים, את רוצה? יאללה, שער הפרחים, הוא כמעט הופך לפינה קבועה אצלי כבר, שער הפרחים. אמרתי לך שיש לך איזה משהו עם סמוטריץ'. תמיד שער הפרחים לסמוטריץ', אני אגיד לך גם למה. אוקיי. כי בעוד כמעט 120 חברי הכנסת מקבלים משכורת מטורפת, כמעט שנה שנועה בלי לעשות כלום, סמוטריץ' לפחות עובד. ציוץ של הודיה קריש חזוני, כתבת מדינית של עיתון מקור ראשון. 50 מפגינים מראש העין השקיעו ובאו לקדומים אמש מוצאי שבת כדי להפגין מול ביתו של בצלאל סמוטריץ'. העילה, רעש המטוסים מנתב"ג שממרר את חייהם. בהמשך ראו שבצלאל סמוטריץ' יצא אליהם עם התינוקת על הידיים, ישב איתם עד השעות הקטנות של הלילה כדי להבין את העניין ולטפל בבעיה. אנחנו רואים כל פעם שכשסמוטריץ' לוקח בעיה ספציפית של אנשים, של צרכני תחבורה, הוא גם מטפל בה, וכל הכבוד לו שהוא אשכרה עובד.
הציוץ הבא. כן, של חנוך דאום, שבעצם... בוא נראה תכף את חנוך דאום. זה של רשף שי לדעתי, לא של... יכול להיות. לא, חנוך דאום... של רשף שי, משקיף בקלפי, זאת העבודה הכי יציבה היום. אוקיי, וחנוך דאום הגיב על זה. אחד התכלסים הוא כותב, נכון? בקיצר, ציוץ של רשף שי. כן, בוא נעבור רגע לשאר האשפות. דיברנו הרבה היום על השיח הזה על גדעון סער. יש סרטון מזעזע שמסתובב... אני אגיד לך מה הכי מזעזע, הסרטון הזה הוא מזעזע בפני עצמו. מה שהכי מזעזע זה שברור שהמחלקה היחידה שיש לה אינטרס להפיץ כזה סרטון נגד גדעון סער, זאת המחלקה של בנימין נתניהו. בוא נראה את הסרטון הדוחה הזה. איזן, אני אמן נרצח חבאי בכלל, אבל אמן פורסה, הוא ראחת עלינה. גילה על אבו נגחו. בנת סולטן, חנה על הלגרבן, עוד אלמיה בידי. זוכרת את הפרסומת של נתניהו, ליגה אחרת? ודאי. ליגה אחרת. בהחלט. הסרטון הזה. יאללה, אנחנו לפינת פרשננו. כן, הוא נמצא איתנו. והיום עם מושי גלאמין, האם הוא איתנו, פרשננו? רגע, אנחנו מחכים. טוב, האמת שהיה לנו אפילו עוד שער הפרחים, את זוכרת? על זה שוועדת הבחירות המרכזית מחפשת עכשיו בעלי תפקידים, לתפקידים בוועדת הבחירות של הכנסת. הנה, חברי ועדות קלפי, משקיפים מסופרי קולט למשרה קבועה. טוב, ועכשיו נגיד צהריים טובים למושיק גלאמין, פרשננו. צהריים טובים, מושיק. צהריים טובים, זהו, אני פרשן שלכם, איזה כיף. אתה פרשננו, אבל בעצם יש לך עוד שם, נכון? מושיק גלאמין שולמן. כן, האמת היא שפתאום גיליתי שכל האותיות של שולמן נמצאות לי בשם המלא. אדיר. אז אמרתי, למה לא? אז רגע, בוא תספר לנו. אז אתה הצטרפת לכמעט 160 אלף חברי קבוצת הפייסבוק שולמן, שבעצם מקוננים על אותם עצמאים שמופלים לרעה במדינת ישראל, נכון? נכון. חד משמעית. אמרת את זה הכי טוב ומדויק, וגם אין כל כך מה להוסיף מרוב שזה מדויק. אז מה, אתם, אתה יודע, כשזה התחיל בכל ענות, לא, זה התחיל בכל רעש גדול, לפני שבועות ספורים, ואז חשבנו שבטח יהיה פה איזה משהו אדיר, אבל תכלס, חוץ מלאסוף כל הזמן חברים שהם עצמאים, לא נראה שמשהו קורה עם הקבוצה הזאת. לאן זה הולך? את יודעת, אבל זה נורא מפתיע אותי, כי את נשמעת לי בן אדם שקול. נראה לך שקבוצה בפייסבוק, קבוצה בפייסבוק שמתאגדת בתוך חודש והופכת להיות קבוצה של 160 איש, היא כבר חייבת להוכיח את עצמה כקבוצה פעילה שעושה איזה משהו מאוד מאוד גדול ועוצמתי כדי לשנות העולם? לא, חכו, קודם כל בוא נראה מי החברים, מה עושים. אז בוא נגיד לנו מה המטרה, מה המטרה של הקבוצה הזאת? קודם כל, המטרה היא שהמוחות הטובים ביותר בשולמנים יישבו ויחשבו איך עושים יותר טוב לכל השולמנים ככלל. איך מניעים את כל קבוצת הפייסבוק הזו, איך עושים איתה משהו נכון, מדויק, איך אנחנו יוצרים לעצמנו משהו שהוא איגוד שדואג לעצמנו, להווה שלנו, לעתיד שלנו. מושיק, אבל שנייה, אנחנו מדברים פה איזה 3 דקות, אבל אתה יודע, יש אולי צופים שלא ממש יודעים מה זה בכלל. אני שולמן, אז בוא תסביר באמת מה אתם רוצים במסגרת המאבק הזה של... שהכותרת שלי... קודם כל, שולמנים, אנחנו קוראים... אני שולמן, הכוונה היא, אני עצמאי. אני בעל עסק קטן בישראל, אני בעל איזושהי מספרה שאני מחליט בסוף החודש להצהיר על כמה... חום עשיתי ואני צריך לחלק חשבוניות ואני מתנהג כעצמאי בישראל. לא משנה אם אתה עוסק זעיר, פטור, מורשה, כל עוסק בישראל חייב כמובן לדווח לרשויות המסים על כל מה שהוא עושה. העניין הוא בעוסקים, בעוסקים מורשים שיש קורה מצב שאנחנו מסתכרים יפה. אבל משלמים יפה מדי למדינה, שהופכת להיות שותפה לפעמים בהמון אחוזים מהשכר הכולל, ואין שום דבר בתמורה. מה זה אומר? אין יכולת להיות חולה, אין דבר כזה חופשת מחלה, לא יכול ללכת לחתום בלשכה. אין דבר כזה פנסיה, אלא אם כן אני כמובן אוסף לעצמי את הכסף. אין דמי אבטלה, במידה ולקוחות ביטלו את העסקות. אין דמי אבטלה, כמובן, כמובן. אין שום ביטוח, אין שום... דבר שמאפשר לי כעצמאי להתנהל קצת יותר בקלות, קצת יותר עם תחושה שיש לי גב קטן איפשהו. לעומת זאת, שכירים שרבים מהם אני מעסיק ומשלם להם, נורא נוח להם.
בהרבה מובנים. תגיד, מושיק, אם יש איזושהי התאגדות של כל השולמנים ורצים במפלגת עצמאים שולמנית לכנסת הקרובה, אתה תצביע להם? כן. חד משמעית. האמת שאני גם. אז מושיק, אני חושבת... האמת שחד משמעית, ואני חייב להגיד לכם שבבחירות האחרונות, לא שזה רלוונטי, ישבתי, הדבר היחידי שעניין אותי זה, סליחה, זה אני עצמי, והלכתי וישבתי עם השר כחלון, שלא ידעתי בדיוק לאן הוא יפנה ומה יהיה איתו, ואמרתי לו שבעיניי העצמאים בישראל... זה הנקודה הכי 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 כואבת. מדובר על יותר מחצי מיליון אנשים שמחזיקים עסקים, שמעסיקים יותר ממיליון וחצי ישראלים, שאין להם שום זכות, כלום. ואני אומר לכם, מחזיקים את כלכלת המדינה. יותר מ-60% מהכלכלה מגיע מהמיסים שאנחנו משלמים, העצמאים. אני רוצה, מושיק, לנצל את זה שככה נתנו לך איזה כותרת פרשננו, אתה יודע, לא בדיוק שאלנו אותך, אבל מה אתה חושב על כל המצב הפוליטי שאליו נקלעה מדינת ישראל? אני לא יודע מה המצב הפוליטי שאליו נקלעה המדינה, אז אני לא יודע להגיב על זה, אני פשוט בלבול, אני כבר כמה חודשים שואל כל בוקר, נו, מה קורה, ואף אחד לא יודע לענות לי. אז אני בטח לא יודע לענות לך, כי אני לא איזה פרשן פוליטי, ואני גם לא איזה מבין גדול בפוליטיקה. אתה יודע, אני לפעמים קם בבוקר יותר ימין, לפעמים קם יותר שמאל, ואין לי מושג מה קורה, אני רק יודע שהמצב נוראי ומביך, ואני חושב ש... שזה שאין לי ראש ממשלה, שאני לא יודע מי ראש הממשלה שלי, זה כבר הזוי ופתטי, ואני מה זה לא רוצה להגיע לבחירות בפעם השלישית, כי אני שולמן ויש לי עסקים, ולא בא לי לשלם עוד פעם ל-70 העובדים שלי באינסטבלוק משכורת על כן. יום חופש. טוב, מושיק גלאמין. רעיון הכי עצוב שהיה לי. כן, לא, אנחנו... לא, לא, אבל אנחנו... בואו נסיים אופטימיים, אולי ב... אולי תהיה מפלגה כזאת. אולי בעוד 7 שנים תהיה פה ממשלה, אז אתה יודע, אפשר לראות את האופק. אז כן, ועד אז אולי גם השולמנים יעשו משהו, אתה מבין? כאילו, נורא דואגים למה לא עושים כלום, ואני אומר, רגע, אם הם יעשו, מול מי הם יעשו? מה הם יעשו? כן. חכו רגע, זה טוב שאנחנו עוד גדלים, אני מזמין את כל מי שלא חבר בקבוצה כמובן להצטרף, כי זה חשוב, ואני מאמין שיקרו דברים מאוד מאוד גדולים, ואני יודע שזה ישפיע על העתיד של כולם. הולכת להיות כלכלה יותר בריאה במדינת ישראל מהדבר הזה בסוף. תודה רבה, מושיק, בהצלחה. הנה, בואו נסיים בזה אווירה אופטימית. תודה. אז תודה לך, מושיק. אנחנו סיימנו את המזנון, המקום הכי קרם חם בכנסת. והפעם אל תבטיח לי שעד שבוע הבא יהיה משהו חדש. לא, שבוע הבא יהיה משהו, כי יהיו בחירות. אז לפחות נדע שיש את השבוע הבא, אנחנו פה עם תאריך של בחירות, סבבה? אתה בטוח? נראה לי. טוב, תודה רבה, תמי שמע, על שפת הסימנים. ותודה לך, מוריה קור. תודה רבה לך, יובל קרני. אנחנו נהיה כאן גם ביום ראשון, בשעה 3, ואחר כך בשידור חוזר בשעה 9:30. להתראות. להתראות לכם, ושבוע טוב. שבוע טוב.